לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז למי שפה במקרה בפעם הראשונה, אני לרה וזה סרטון של מה לבשתי השבוע. זה סרטון שאני מאוד אוהבת לצלם ואני משתדלת באמת לצלם אותו כל שבוע שבועיים ולהעלות לערוץ. אז רגע נוציא את השרשראות. אז אני בדיוק יוצאת ללימודים וכבר די קריר, כמו ששמתם לב. אז שמתי שרי כזה שהוא בצבע, הוא קצת שמנת, הוא לא בדיוק לבן, הוא שמנת. יש לו ריצ'רצ'ים פה בצדדים, והוא בעצם לא ממש ארוך, אז הוא משתלב יפה עם הג'ינס בויפרנד. בדרך כלל עם ג'ינס בויפרנד אני אוהבת דברים שהם טיפה יותר צמודים או קרופ, וזה באמת כזה לא ממש ארוך אז זה עדיין מחמיא. השריג מ-H&M, כבר אמרתי לכם שאני מתה על השריגים של H&M, תמיד בסוף עונה יש מבצעים סופר שווים על השריגים ואני קונה לי כבר לשנה הבאה. וזה באמת שריג מהשנה הקודמת שקניתי, אני לא זוכרת כמה הוא עלה, אבל שווה לקפוץ, אני ממש אוהבת את השריגים שלהם כל שנה. אז השריג של H&M, הג'ינס של פול אנד בר, גזרת בויפרנד, גזרת מאם בפול אנד בר, הוא עם גומי. לנעליים שמתי את האול סטאר. זהו, ותכלס אני הולכת עם טיג גב, אז זה נראה ככה, זה הלוק, זה הטיג שלי של הלימודים, כן, אני צריכה לסגור את הריצ'ראץ' כמובן, זה הטיג שלי שאני נוסעת איתו ללימודים, זה הלוק, ואנחנו ניפגש בלוק הבא. אז היום לבשתי חולצה מכופתרת בצבע בז'י כזה עם פסים אפורים. החולצה היא אוברסייז ממש, אני אוהבת את זה. היא מפול אנד בר, יש פה את הכיס הזה גם, אני אוהבת את הגזרה שלה מאוד. שמתי את זה עם סקיני בצבע גם לבן שמנת כזה ממנגו, ושברתי את כל ה... לבן הזה עם תיק של מייקל קורס בצבע סגול. בנעליים שמתי את הנעלי ספורט האלה של אדידס שכבר צריכות כביסה, אני יודעת, הם כבר קצת התלכלכו לי, אבל אני אוהבת את זה שהן כאילו גדולות כאלה, אז זה משתלב יפה לדעתי. פה מקדימה קצת הכנסתי את החולצה לתוך המכנס, פה השארתי את זה רופף, אז זה נראה ככה. אז הגענו ללוק של היום, רק בארץ אני יכולה יום אחד לשים מעיל, יום אחרי זה לשים טישרט עם ג'קט, היום די חמים. אז שמתי טישרט לבנה עם כיתוב Love is the way, הטישרט של דיזל. הג'קט הוא מבד קורדרוי בצבע ורוד עתיק כזה, הוא מ-H&M, ג'קט מושלם באמת. עכשיו תראו את השרשראות היפות שהזמנתי ובדיוק קיבלתי אותם לפני כמה ימים. תראו, זה בעצם שתי השרשראות האלה הן מחוברות וזו שרשרת נוספת, הן מגיעות ביחד כסט, אז אני ממש אהבתי, ואהבתי גם את המחיר. אני אשאיר לכם לינקים למטה אם בא לכם גם לרכוש. שמתי ג'ינס כזה שהוא די בהיר של ליווייס ויש לו את הקרעים האלה ברגליים. את האמת שאני לא שמה את הג'ינס הזה הרבה כי אני לא אוהבת אותו עם חולצות שהן צמודות, כי הגזרה שלו לא גבוהה מספיק, אז אני שמה אותו רק כשיש באמת מזג אוויר שאני אוכל לשים טישרט עם ג'קט ואז לא רואים את הגזרה. לנעליים שמתי את הסניקרס של אדידס, וכמו שאתן רואות קיפלתי את הג'ינס כי הוא ממש ארוך ואני אוהבת שרואים את האור פה בין הנעל למכנס. זהו, אז באמת זה הלוק,
מצטערת על הפיג'אמה במיטה, אם רואים. זה נראה ככה. טוב, האמת אני מאוד אוהבת את הלוק של היום. שמתי חולצה בצבע ירוק כהה. אני יודעת שבתמונה אולי קצת פחות רואים שזה ירוק, אבל זה בצבע ירוק כהה. פה היא קצת, היא לא נפוחה, אבל היא כאילו רופפת, ואז למטה זה נהיה צמוד, אז זה נראה ממש יפה לדעתי. שמתי את הגילים המושלמים האלה. רגע, נעשה ככה שתראו. אז הגילים שלמו, באמת, כאילו, אני עפה עליהם. זה גם הגילים שהזמנתי מאלי אקספרס, וזהו, אמרתי לכם כבר שאני אשאיר לי גם לשרשרות ששמתי, גם לעגילים. אני אשאיר לכם לינקים. אז שמתי את החולצה הזו עם מכנס כזה בויפרנד עם קרעים. שילבתי כזה בין סגנון שהוא זרוק לסגנון שהוא יותר אלגנטי. אני מאוד אוהבת את השילובים האלה. ושמתי את הנעליים האלו, שבאמת כאילו זה כבר הימים האחרונים שאפשר לשים אותם, כי הן פתוחות מאחורה, אז די קר. אז באמת זה הלוק שיצא. אני אוהבת את המשחק הזה של אלגנט וזרוק. אני יודעת שאולי לא כולם דווקא התחברו לזה, אבל אני אוהבת. המכנס מפול אנד בר, אם לא אמרתי, לא סליחה, מזרה, סליחה, המכנס מזרה. אז הלוק של היום נראה ככה. שמתי ג'ינס בויפרנד בהיר שאתם כבר מכירים. חולצה, זה כמו סוואטשר כזה, אבל בלי קפוצ'ון, בלי ריצ'ראג', בלי כלום. בצבע אפור כהה, הוא של טופ שופ. ומעל זה זרקתי ככה בלייזר, אוברסייז, הוא בצבע כחול כהה. תשמעו, בלייזרים זה חובה בארון. אני אישית קניתי בלייזרים שנה שעברה בסייל, ואז בעצם היה, כאילו יש לי לשנה הזאת. אני ממליצה לעשות את זה, כי לי אישית נגיד גם חבל להוציא 500 שקל נגיד על בלייזר בזרה, סתם דוגמה, שהבלייזרים שלהם מהממים, הם יושבים טוב, זה בלייזר של זרה. אבל זה כן כבד לי להוציא 500 שקל על בלייזר שאני בסופו של דבר לא שמה אותו כל יום. אז אני קניתי אותו לדעתי ב-170 שקל בסייל ובסוף עונה, ועכשיו בחורף יש לי באמת בלייזר שהוא אוברסייז, שהוא מחויית, הוא יפה ובמחיר סופר נגיש. אז אני בגדול ממליצה לכם, אתם יכולות לקנות אחד שתחרשו עליו, אבל אם אתם רוצות שיהיה לכם מבחר ככה, באמת תחכו לסיילים. זה באמת, זה הזמן לקנות לשנה הבאה. שמתי את העגילים היפים האלה שאני עכשיו חורשת עליהם. זה העגילים שהזמנתי מאלי אקספרס, אז אני אשאיר לכם קישור למטה, לדעתי הם ממש משנרגים. תיק של פורלה, גם עם אני חזק בזהבה. תיק של פורלה בצבע בג', ובואו אני אראה לכם את הלוק. אז זה נראה ככה בגדול, אני ממש ממש אוהבת. נעליים שמתי אול סטאר. כן, אז זה נראה ככה. אז הלוק של היום, קניתי אותו ממש עכשיו בבלק פריידיי, ולא יכולתי להתאפק ומדדתי את זה ביחד בחנות. מאוד אהבתי את איך שזה השתלב ושמתי את זה ביחד. אז הסריג המושלם הזה בצבע לבן עם הגולף הגדול הזה, שאימאלה כמה שזה יפה
ושימו לב, השרבולים הם נפוחים ופה למטה צמודים, שזאת גזרה מושלמת, מושלמת, מושלמת. קניתי גם את הג'ינס הזה, שהוא כביכול גזרת מאם, למרות שלדעתי הוא לא ממש מאם, הוא פשוט לא ממש סקיני, אבל הוא לא בויפרנד כזה. שניהם ממנגו, שניהם עלו 130 במקום 219, אז הם היו ב-40% הנחה. שילבתי את זה עם חגורה שחורה של גוצ'י ועם סניקרס לבנות של אדידס, ואני פשוט מאוהבת בלוק הזה. כאילו הנה, סוף סוף לוק שהוא כולו מהעונה הזאת, ואפשר ללכת לקנות אם אהבתם, כי רוב הבגדים שלי כאילו לא עשיתי קניות לחורף, ורוב הבגדים הם באמת מעונות קודמות. אז סוף סוף יש הזדמנות ללכת לקנות משהו שהוא באמת ממש ממש מעכשיו, מהקולקציה החדשה. וכמובן הגילים שהם הולכים להיות חרישת החודש, הגילים הזהובים שהראיתי לכן מקודם. אז זה הלוק. זהו, אנחנו ניפגש מחר בלוק הבא. טוב, אז אני יוצאת עכשיו לעשות סיבוב, ולבשתי את החולצה הזאת מזרה, שהיא עם השרבולים הרופפים, די חר, אז כאילו די נעים בחוץ, אז אני שמה רק אותה. עם הג'ינס שהולך להיות חרישת החודש, הג'ינס החדש ממנגו. שמתי את התיק של קלואה בצבע צהוב, כמו שאתם רואים, והנעלי קש מזרה שקניתי בעונה הקודמת בסוף עונה, ולא יצא לי לשים אותם כמעט, אז עכשיו זה בדיוק המזג אוויר הזה, כי לא קר ולא חם, בדיוק באמצע, נעים, ואני יכולה לגבוש אותם, לנעול אותם יותר נכון. משקפי שמש של סלין, העגילים שגם הם הולכים להיות חרישה. בנוסף לעגילים יש פה את הצמיד הזה שגם הראיתי לכם, זה צמיד כזה עם שלוש רצועות, עם המטבע הזה, ושעון. השעון לקחתי מאימא שלי, זה שעון וינטג' לגמרי, בגלל שאני ממש שמה זהב לאחרונה, אז זה שעון שאימא שלי קנתה כשאחותי נולדה, לפני 27 שנים, טוב נכון, קנו לה במתנה, אז לקחתי לה לשים אותו קצת. והוא מהמם בעיניי, אני מתה על הדברים האלה שיש להם אולי גם עוד איזשהו ערך מעבר לזה שזה יפה, זה גם היה של אימא וזה וינטג', מה שאומר שאי אפשר להשיג את זה היום. הג'ינס מושלם ויש סיכוי שאני אלך לקנות אותו בעוד צבע, כי הוא יושב מהמם על הגוף. זהו, ונראה לי שזה יהיה הלוק האחרון לסרטון הזה. אני מאוד אשמח שתירשמו לערוץ, למי שעדיין לא רשומה, שכמובן תעשו לייק, תשאירו תגובה איזה לוק הכי אהבתן מהלוקים של השבוע, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!